שלמה ברוש, יועץ זוגי, מנחה הורים ומגשר. שלום. המעגלים מגיעים עד החמיות וכולם, והדודים. שם זה מתחיל, לא? כל המעגלים של המשפחה. כל המעגלים, בדיוק. זה מתחיל במעגל המצומצם, בזוגיות, ילדים, הורים, חם, חמות, אחים, אחיות. יורשים, יורשות. כבר הספדת. זה נוגע בכל התחומים. למה ברגע שיוצאים מהשגרה, משהו משתבש? משהו משתבש, כי אנחנו מתרגלים לאיזשהו קצב מסוים של חיים. בעיות שאנחנו מתרגלים אליהן, ואנחנו ממשיכים את השגרה. עכשיו, מה שקורה, שמשהו מזעזע את השגרה, אז אם הקשר הוא יציב, אז אנחנו גם נעבור את המאמורות. בין השאר, אני רוצה להגיד שלמשל, כשפרצה המלחמה, בחודש-חודשיים הראשונים, הרבה זוגות הפסיקו את הייעוצים, כי אין להם זמן. הם בהישרדות, הם לראות מה קורה, איך. אבל עכשיו, בחודש האחרון, כל הקשיים מתחילים לעלות ביתר סט. זאת אומרת, זוג שהיחסים ביניהם היו טובים קודם, יעברו גם את זה. אבל זוגות שהיו להם קשיים קודם, עכשיו זה עולה עוד יותר. כי אין סבלנות. כמו שזוג אחד אמר, אין לנו אוויר, אין לנו אוויר. יש מתח, יש לחץ. הילדים מגיבים בצורה שונה, ואנחנו צריכים לדעת איך מטפלים בהם. אז בואו נעבור באמת לדבר על החלק השני של העניין, להפוך את התקליט לפתרונות, לעצות, כי איך אומרים? באנה קרנינה, כל המשפחות מה הוא אומר שם? השמחות דומות ולזו, אומללות, כל אחד בדרכה. כן, כולם, אנחנו יודעים את הצרות של כולם. יפה. וגם אם מישהו מגיע לייעוץ, זה כבר אומר שהוא לוקח את זה צד אחד אז קדימה. מה שאני רוצה להגיד, אנחנו כיועצים לא נותנים עצות. אוקיי, זה... תודה שבאת. מעולה. יש לנו את זה. רק לדבר על קודם כל, אני קולט מה קורה שם. ואני משקף לזוג מה שאני רואה. מראה להם נקודות מבט אחרות. אולי אפשר להסתכל על אותה בעיה, למשל, הוא יגיד, אמא שלך אמרה לי ככה, והליבה אותי וזה וזה. רגע, בואו נבדוק מה היה שם. למה? וברגע שאנחנו מביאים את הזוג למצב שהם מבינים שהרי כל אחד מהם הוא עולם בפני עצמו. ובעצם בני הזוג מביאים כל אחד את העולם שלו, ומקימים עולם שלישי. למרות שעולם שלישי זה נשמע לא טוב, כן? אבל הם מקימים את העולם השלישי. מתפתח. בדיוק. עם הילדים, עם המשפחה. אז קודם כל, כל אחד צריך להבין שמה שהוא חושב, או מה שהוא מאמין, זה לא בדיוק מה שהצד השני חושב. אז בואו נכבד אותו. פה הבעיה של הרבה אנשים. פה הבעיה, בדיוק. האחר הוא אני. בדיוק. כזה. אז קודם כל תבין שיש גם עוד אופציה. תסתכל על זה אחרת. הרי אנחנו יודעים שזוג, כשמתחבר בהתחלה, הם מתחברים בגלל. כלומר, הם נמשכים אחד לשני בגלל. אבל כשעוברים לשלב האהבה, זה למרות. למרות שזה לא בדיוק מה שחשבתי. רגע, שנייה, הדברים שאהבת בהתחלה הם אלה שיהיו בעייתיים אחר כך? לא תמיד, אבל זה לא בדיוק מה שחשבתי. אנחנו בשלב האף על פי. יפה. אז בואו נבין, בואו נחשוב, וזה נותן גם לכל אחד מבני הזוג הזדמנות לעבוד על עצמו. ולראות איפה הוא יכול להשתפר, כי המטרה של בני הזוג היא שכל אחד מהם ישתפר בעזרת המראה שהוא מקבל מבן הזוג. נכון, אבל השלב הראשון הוא כמובן ללכלך על בן הזוג ולהגיד את כל הדברים באיזה שלב... מוציאים את הכל. באיזה שלב מפסיקים עם הלכלוכים, ואז שנייה יש פניות ללהקשיב מה לשפר בעצמך. יפה. אז המילת מפתח זו הקשבה. קודם כל, מה שאני מלמד אותם זה קודם כל תקשיב. הרי אנחנו נוטים בדרך כלל, כשמישהו מתחיל לדבר ולא מוצא חן בעינינו מה שהוא אומר, אנחנו ישר מתפרצים לדברים שלו, נכון? כי אין לנו סבלנות. כן. אז קודם כל בואו... לנו? אנחנו הישראלים? אין לנו סבלנות? הישראלים. מה? הישראלים. הלם. חכי, בוא נשמע מה יש לו לומר. יפה. אז קודם כל נקשיב עד הסוף, ואז אם יש לנו איזושהי שאלה נשאל, ונבין בדיוק למה הוא התכוון, זה מודל הקשבה שאנחנו מלמד אותם, ואז יהיה יותר פשוט. דרך אגב, עם הילדים אותו דבר. הילד בא, מתנהג בצורה פרובוקטיבית, אז במקום להתנפל עליו ישר, וקודם כל תקשיב לו, תשאל אותו, מה מפריע לך? גם ילד בן 4 או 5 מסוגל לבוא ולהגיד מה מפריע לו. וכשהוא מרגיש שמקשיבים לו, אפשר יהיה גם לדבר. את יודעת, לפני יותר מ-20 שנה פגשתי בן אדם אחד מאוד חכם, הוא היה יותר צעיר ממני היום בהרבה.
והוא אמר, אתה יודע, עשיתי איזושהי סדנה רוחניקית, לא חשוב מה, והוא אמר, שימו לב שלפעמים בשיחה בין אנשים יש צד אחד מדבר וצד השני מחכה לדבר. אני לא מוציא את המשפט הזה מהראש, כי הוא כל כך נכון, זה בעצם מה שאתה אומר. אל תחכו לדבר, רק תקשיבו. ואני חייב לספר דוגמאות שיושב אצלי זוג, והוא אומר 3 מילים והיא ישר יורה. ובפעם האחרונה, אחרי שביקשתי כמה פעמים בנימוס, בסוף נאלצתי להגיד לה, אני מבקש שתשתקי כשהוא מדבר. וזה עבד? עולף. אני רוצה להוסיף גם שאנחנו... ממש בקצרה, אנחנו צריכים לצאת להפסקה. לא, אני אומרת שהתקופה המאתגרת זה שגם זוגות של מילואימניקים שחזרו עכשיו, והמתחים שנוצרים בעקבות הפערים,